לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. לא רק שאם לא תעבוד בשבת לא יחסר לך, אלא השבת תשלים לך את מה שחסר לך. מקור הברכה, אתה יודע מה זה ברכה? יש אנשים שלא מבינים הפירוש המילה ברכה. יש אחד רבותיי מרוויח 15,000, 20,000, 30,000, אין לו ברכה, לא גומר את החודש. יש אברכים שמרוויחים 1,200 שקל בחודש, 1,400, והכוללים המחמירים זה 2,000 שקל, זה מה, את משלים לכם 2,000? יא, אתה לא, מה אתה אומר? 2,000 שקל זה אני, זה כולל של עשירים, של עשירים. ואתה מספר למישהו כמה אתה מרוויח 2,000 שקל. מה 2,000 שקל? מה אתה מסתלבט עליי? מה זה 2,000 שקל? 2,000 שקל. מה, אשתי מביאה עוד 3. 5,000 שתיכם ביחד? איך אתם חיים? איך אתם מתחילים? חיים כולכם היום? תראה איך אני נראה, מוזנח אח שלי. תראה את הדתיים, כל אחד והלך לפניך צדקך. וכל בני בשר יקראו בשמך, ברוך השם. לא נראים בכלל מוזנחים, נראים טוב. שמנים, בן פורת יוסף, לא יודעים כבר איך לצאת מזה. יושבים בכולל, זה לעילוי נשמת, זה לעילוי בטנת, זה לרפואה, זה להצלחה. כל היום טוחנים, תאמין לי, לומדים תורה, אוכלים, שותים קפה, שותים תה. מה אתה מדבר? חיים גן עדן. חסר להם משהו בבית, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, הכל בסדר. הכל מוצלח, ברכה בקצת. קצת ומתברך, זהו. לא צריך לראות כמויות. במציאות יש ברכה, ברכת השם היא תעשיר. אם יש משהו שמעשיר את האדם, זה לא הכמויות, זה הברכה. כשיש ברכה רבותיי, הכל מצליח. כל הבעיה מתחילה חס ושלום בר מינן, מהרה בבית רשע, מהרה זה כללה. אוי ואבוי, רבותיי, אדם יכול להרוויח מיליונים ולא יהיה לו כלום. הלוואי שרק לא יהיה לו כלום, עוד יהיה גם חייב. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? הרב, אני לא מבין. צודק, זה לא נראה הגיוני. כמו שזה לא נראה הגיוני באברך, זה לא נראה הגיוני איך זה יכול להיות שהוא מרוויח כזה קצת ומצליח. לא הגיוני רבותיי, אנשים מרוויחים כמויות ואין להם כסף. איך זה יכול להיות? הוא מחלל שבת, הוא פוגע בשבת, הוא פוגע במקור הברכה. הוא מגרש את השכינה מהבית על זה שהוא לא שומר את טהרת משפחה. הוא מגרש את השכינה מהבית. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. לא זכו, לא זכו את עצמם, לא טהרה, לא כלום. שכינה ברחת, וכשהשם הקדוש ברוך הוא עוזב חס ושלום. השם ירחם ושמור ויציל.